אתמול היה כאן רצח מתועב. האכזריות היא בלתי נתפסת. צעירים שכל חייהם לפניהם, בגיל של הילדים שלי, יושבים לתומם לחגוג יום הולדת, והם נרצחים בדם קר. אני מבקש לשלוח תנחומים מקרב לב למשפחות של הנרצחים, ואיחולי החלמה שלמה ומהירה לפצועים. אנחנו מתפללים לשלומם. משטרת ישראל והשב"כ פועלים ללא לאות לתפוס את הרוצח. אני קיבלתי עכשיו תדרוך מקיף על כל פעולתם. הם עושים זאת עם מיטב הכוחות והיכולות של זרועות הביטחון של מדינת ישראל. תמונתו של הרוצח פורסמה. יפורסמו גם תמונות אחרות, נוספות שלו. אנחנו עיבינו כוחות בכל האזורים הרלוונטיים. אני מבקש מהציבור ערנות מרבית. אני מעריך את הגינויים לפשע שהושמעו בציבור הערבי. אני חייב להגיד שאני מצפה מכל חברי הכנסת הערבים, כולם, בלי יוצא מן הכלל, לגנות את הרצח ללא גמגום, ללא צחצוחי לשון. רצח הוא רצח, צריך להוקיעו ולפעול נגדו מכל צד שהוא. בקרב ישראל, אזרחי ישראל המוסלמים, יש הרבה גורמים שיוצאים נגד האלימות ומשווים לכך שתהיה אכיפת חוק מלאה ביישובים שלהם. ועם זאת, כולנו יודעים שיש הסתה פרועה של האסלאם הקיצוני נגד מדינת ישראל בתוך המגזר הערבי, הסתה במסגדים, הסתה במערכות החינוך, הסתה ברשתות החברתיות. אנחנו פועלים בתקיפות נגד ההסתה הזאת, כפי שעשינו כשהוצאנו אל מחוץ לחוק את הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית ואת תנועת המורביטון. אינני מוכן לקבל שתי מדינות בישראל. מדינת חוק לרוב אזרחיה, ומדינה בתוך מדינה לחלק מאזרחיה, במובלעות שאין בהן אכיפת חוק, יש בהן הסתה אסלאמיסטית, ויש בהן נשק בלתי חוקי למכביר, שלעיתים קרובות יורים בו, באירועים, בחתונות, בשמחות וגם באירועי פשע בלתי פוסקים. העידן הזה הסתיים. גיבשתי תוכנית עם השר לביטחון פנים ועם מפכ"ל המשטרה, עם הרבה כסף, הרבה משאבים. אנחנו נגדיל באופן דרמטי את שירותי אכיפת החוק במגזר הערבי. ישראל תאכוף את החוק ואת ריבונותה בכל חלקי המדינה, בגליל, בנגב, במשולש, בכל מקום. נקים תחנות משטרה חדשות, נגייס עוד שוטרים, ניכנס לכל היישובים ונדרוש מכולם נאמנות לחוקי המדינה. אי אפשר לומר אני ישראלי בזכויות ופלסטיני בחובות. מי שרוצה להיות ישראלי, שיהיה ישראלי עד הסוף, גם בזכויות וגם בחובות. והחובה הראשונה והעליונה היא לציית לחוקי המדינה. אני רואה בחיוב את ההשתלבות הגוברת בצבא, בשירות האזרחי, בכל חיי המדינה, של הקהילה הנוצרית, הקהילה הדרוזית, הבדואים בצפון, וגם בתוך הקהילה המוסלמית. אני קורא לכל אזרחי ישראל, ובייחוד לאזרחי ישראל המוסלמים, ללכת בדרך הזאת, דרך של שילוב, של דו-קיום ושלום, ולא בדרך של הסתה
שנאה וקנאות. כולנו אזרחי המדינה, כולנו מחויבים לשמור עליה ועל חוקיה. אנחנו בתוך אירוע. ואנחנו נזהרים מלמסור פרטים, משום שכפי שנאמר כאן בצדק, כל דבר שימסר יכול לשמש את הרוצח, אני רוצה לדייק, לשמש את הרוצח. הכוחות עושים את פעולתם בצורה מאוד מקיפה, מאוד שיטתית, אבל אינני יכול למסור לכם כרגע פרטים מעבר לכך, וטוב שכך. צריך לתת לשב"כ ולמשטרה לעבוד, הם מאוד מיומנים, אף על פי שהמשימה הזאת למצוא את הסיכה בתוך ערימת הקש הענקית הזאת, שנקראת מדינת ישראל, וגוש דן, זה לא דבר שהוא מה בכך, זה דבר מסובך, מורכב, הם עושים את זה בצורה הטובה ביותר. כל עזרה מצד אזרחי ישראל תתקבל ומתקבלת בברכה. תודה רבה לכם.